היום השיעור ברפואת יהודה בן סיסנה, רפואה שלמה וישועה גדולה. ולהצלחת ראובן בן רבקה. השבוע יש לנו פרשת פינחס. פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמר לו אינני נותן לו את בריתי שלום. תמיד פרשת פינחס היא בימים הללו, בימי בין המצרים, בדרך כלל. הנה השבת, כבר זה תאריך 17 בתמוז. הצום יהיה ביום ראשון, יהיה שיעור כרגיל, כן? אבל הצום יהיה ביום ראשון. יום ראשון הבא. למה? דוחים אותו, את הצום. אבל מתי 17 בתמוז? פרשת פינחס. אומנם עדיין לא מתחיל שלושת ההפטרות של פורענותה, ממתינים עד עוד שבוע, אבל תמיד פרשת פינחס, ימים שציוו אותנו רבותינו להתאבל על חרומת בית מקדשנו ותפארתנו. אפילו שהשנה זה שנת השמיטה, בשנת השמיטה לא עושים תיקון חצות בלילה, שתיקון רחל, רק תיקון לאה, כי יש עילוי לשכינה, אבל בצהריים, כל ה-21 ימים האלה, כמו שנדבר בנדר שבוע הבא, בוכים על חורבן בית המקדש. זה לא תיקון רחל. יש בזה עניין, אומר הבערי, צריך לבכות בצהריים על חורבן בית המקדש, גם בשנת השמיטה. לכן, הימים הללו, מתאבלים בהם על חורבן בית מקדשנו ועל גלות שכינת עוזנו. וצריך להתפלל שיבנה בית המקדש השלישי. ויקבץ הקדוש ברוך הוא כל עם ישראל מכל המקומות. אין כוח. כעם ישראל יש בעיות וצרות, צריכים, חייבים משיח. וזה תלוי בתשובה שלנו, כמו שנדבר בהמשך. העיקר הגדול זה התשובה. כשאדם הולך בדרך השם, עושה תשובה ולומד תורה, אז בעזרת השם לעתיד, כשעם ישראל חוזר בתשובה ותבוא ויקום שכינתה מעפרה, ותבואו גאולה, יהיה יום טוב אחד ארוך. מי? בדיוק ככה, מי יתחיל? מי 17 בתמוז? זה יום טוב ראשון? יהיה אחר כך ימי חול המועד? בתשעה באב יהיה יום טוב, יהיה תשועה באב, יהיה יום טוב האחרון. יהיה איזה חג, איזה יופי, ולאכול חורשי שבזית בחג הזה, יהיה דבר גדול מאוד. פלא פלאות, איך שהקדוש ברוך הוא מסביר פרשת פינחס, תחול בימי בין המצרים. למה? לחזק אותנו דווקא בימים האלה. עוד מעט נזכה להתגלות הגדולה של פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. למה הוא, פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הוא זכה להיות אליהו הנביא זכור לטוב. כמו שמביא הבן איש חי. וזה כתוב בכל המפרשים. למה, אתם יודעים, למה הדבר הגדול הזה, הוו, הנני נותן לו את בריתי שלום, זה וו קטיעה. למה וו קטיעה? פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הוא הנני נותן לו את בריתי שלום, הוא זכה להיות אליהו הנביא. כתוב, הוא התחבא במערות, והיה לומד תורה, לא עוסק בשום דבר. עד זמן אחיה השילוני. בזמן אחיה השילוני נתגלה בתור אליהו הנביא. בתור קוראים לו אליהו. בתושבי גלעד, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי. אז הוא נתגלה. ואחיה השילוני ועוד נביאים גדולים הכירו שזה פינחס, אבל היה אסור להם לדבר. כולם הכירו אותו בתור אליהו הנביא. לכן, כמה שהיה לו, היה קצת בחיים שלו,
ונתנתק מכל ענייני העולם הזה, והיה יושב במערות, כך כותב בן איש חי, לכן וב קטיעה. והוא זכה מה שלא זכה אף אחד בעולם, פינחס. והוא עתיד, למה עכשיו אומרים את זה? הוא עתיד לבשר את הגאולה, עכשיו הגאולה עתידה. איך כתוב? הנה הנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. לכן דבר בעיתו מתו, זה פרשת פינחס. זה דבר פלא. פרשת פינחס, כל המועדים כלולים בה. יש בה כל החגים. בזמנה שקוראים אותה, היא בימי בין המצרים. אבל בכל חג אתה קורא פרשת פינחס. כל חג. לרוב נקראת בבין המצרים, אבל למה? אומר רבי לוי יצחק מברדישוב, כולם מתאבלים על הצרות שהיה בהם, כשבחור אומר, אל יאוש. יש הפרשה הזאת של החגים, תפיג לכם כל הצער שלכם בעולם. ולעתיד לבוא איזה חגים יהיו שאין כמותם. היה בעל הפלאה, קראו לו רבי פנחס הורוויץ. בעל ההפלאה היה גאון אדיר. בתחילה היה עני מרוד, היה בפולין, באיזה מדינה. אחר כך הלך לגרמניה, בפרפקוט, היה רב גדול. וקיבל הרבה כסף. היה שם הרבה הראשי של בגרמניה של פרנקפורט, וקיבל כסף טוב. היה... אז הכיר אותו אחד, אומר, אני זוכר אותך שאתה היית עני מרוד. עכשיו באת לפה, נהיית עשיר. הוא אומר, אתה לא יודע, פנחס בזמנו הוא בצער גדול. בבין לבין המצרים, קוראים פרשת פנחס בזמנו, זה בבין, אבל כשהוא בגלות, ואחר כך הוא לא במקומו, הוא בחגים, הולך בחג הפסח, ואז הוא בעושר. לכן אתה רואה אותי כך. זה היה פנחס, כן, זה רמז, אבל פנחס הוא זכה. אלו מה כתוב? אתם יודעים, בסוף פרשה הקודמת, הרשע הזה בלק בן ציפור, מי הוא היה בכלל זה בלק בן ציפור? ציפור זה אחד השמות של יתרו, גם קראו לו אספור. הוא בנו של יתרו, כלומר הוא גיסו של משה רבנו. משה רבנו לקח את הבת של יתרו, לקח לנו מבנות פותיאל או לאישה. זאת ביתו של זה שפיתם עגלים לעבודה זרה של יתרו. וזה היה הבן שלו, בלק בן ציפור, זה היה הבן של יתרו, כך כתוב במדרש. והוא גיסו של משה רבנו. ופנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אלעזר, את מי לקח לאישה? את אחות אשתו של משה, את אחות של ציפורה, לקח לו מבינות פותיאל לא לאישה. בזה עשה השטן חגיגה גדולה, שלקח אלעזר מבינות פותיאל לא לאישה והביא את פנחס. עשה חגיגה, תכף נראה, העיקר הגדול, זה דבר פלא פלאות, איך הם גיסים בכלל. ותראה מה עשה פנחס, והוא בא והרג את הבת של בלק, שהיא כוזבי בצור, פלא פלאות. ובוא נראה, הלו מה הציע בלעם הרשע הזה? אמר לו, לא הצליח להגיד לו איזה דברים, אמר לו, בוא אני אצלך, איך תעשה להתגבר עליהם? אין, עכשיו הקדוש ברוך הוא לא כועס, אבל יש לי עצה זהב שווה הרבה כסף. אלוהיהם של אלו שונא זימהו, לך ותגרה בהם את בנות מואב ותראה מה קורה. לך תראה. אוי ואבוי, בלעם זה הבלק הזה הלך והוא עובד. הם יודעים, עם ישראל יצא ממצרים במדבר, לא ראו שנים מה זה בגדי משי, מה זה זהב, מה זה יופי, לא ראו. שמו להם אלה בחוץ, שמו אישה זקנה מוכרת, אבל איזה דברים יפים, הכי יפים בעולם, בזיל הזול. עם ישראל בא לשם, רואה, מה זה? אבל ראו אישה, ברחו.
אבל אמרו לו, יש אמרו, מה נורא? חתיארית בגיל 100. אני מסתכל על עם ישראל עם צנועים צדיקים. הלכו, בחרו, היא אומרת להם, זה קינה. בואו, בואו, תיכנסו בחנות, יש עוד דברים יותר יפים. שם, עומדת איזו בחורה צעירה, אוי ואבוי עם איזה מלבושים מלובשת, ואומרת להם, בבקשה, בורחים! זה בורח, זה בורח, אבל איך נתפס? לתת לו לשתות יין, לאט לאט מושכת אותו לעבירות. ואחת, נן, לאט, ארבע, לאט לאט, והביאו להם כל אחד אייפון, ויכולים לראות בזה בפנים. הוא לוחץ ורואה איזה סחורה יש, אוי ואבוי, אוי ואבוי, לאט לאט. הידרדר! גירו בהם את בנות מואב, גרמו 24,000 איש מישראל ללכת. 24,000. עכשיו פה מה היה? בא כוזבי בצור, היה, אתם יודעים, מי זה זיברי בן סלום? זיברי בן סלום זה נשיא שמעון, נשיא שבט שמעון. הוא נקרא שאול בן הקנענית. הוא שלומיאל בן צורי שדאי. הוא בנו ממש של שמעון, שנולד מדינה בת יעקב. הלוא הוא אמר לה, הוא היה הקנאי הגדול שמעון. אמר לה, תשמעי, אם את תעזבי, בואי איתי, אני אתחתן איתך. מי אתחתן איתי? אומרת לו, אני היי! בואי אליי! לקח אותה, הביא את מי? את שאול בן הקנענית. בן הקנענית קרא לה. הוא נמנע על 70 מנפש שירדו ממצרים. הוא היה בגיל 250 שנה. היה זיברי בן סלום. היה נשיא בית אב לשמעוני. הוא הקנאי הגדול. הוא הרג את כל שכם, הוא ילך ויעשה מעשה כזה שהלך עם ביתו של בלק מלך מואב. אוי ואבוי. ופנחס הוא גם כן גיסים, הוא בן אחותו. אוי ואבוי. ולכן כשהיא באה, הרגיש, נהיה לו התעוררות מן השמיים כזאת שאין כמותה בעולם. הוא אומר, פה בתוכה יש נשמת מלך המשיח, כנראה היא צריכה לבוא ממואב, נשמת מלך המשיח. אולי אני יכול להביא אותה מפה? אולי אני יכול? זה העבודה שלי! והוא מתחיל לראות זה מרחף עליו. ואתם יודעים, כשאדם נכנס לספקות, וואי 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 וואי, מתחיל הספק, ספק אם תריע עמלק! וזה מכניס אותו לבלבלות. ומה היה העניין שלו? העניין שלו היה, הוא אומר, אם לא עבודה זרה הכי חמור, והעריות פחות, הם הולכים עובדים עבודה זרה, שם אצל היה. היה להם גם עבודה זרה, כל אחד משתחווה גם לעבודה זרה, היה צרה גדולה מאוד. אמר, יותר טוב שיעשו עריות, לא יעשו עבודה זרה. הוא עשה את הפשר, את הפשרה. אין פשרות בעבודת השם, אין פשרות, אין 50-50. צריך לא! אין! לא עכשיו היו בית אצל רב אלישיב, עכשיו היה, היה סופרים, היה אחד סופר, מה, עשה זול טוב, לא יודע, לא יודע מה זה קרוין עם זה, אני לא, לא יודע לדבר, אבל עשה, היה עובד בשבת, לדתיים, עשה להם סופר שם אחר. קלדו אותו. באו לרב אלישיב, אמרו לו, מה כבודו אומר? הוא אומר שעכשיו הוא לא יעשה שני סופרים לא יעבדו בשבת, לאט לאט הוא יוריד. הוא אומר, מחללי עמות יומת, אין דבר כזה, פרשת פנחס. אין, תורה זה תורה, אין לעשות פשרות באמצע. אתה אומר, תחצו לחלל שבת, אתה עשו פשרות. אדם פרטי בינך לבינו, אתה יכול לאט לאט לקרב אותו, אבל אתה תלך ותכריז בפני קהל ועדה, עכשיו שני סופרים, מחר פחות, לא, לא, לא. לא הסכים, אין פשרות בעבודת השם. ופה היה הנפילה של זמרי בן סלום. והיא באה, כוזבי בצור, אמר לה, את לא תשעמי רק לגדול שבהם. אומר לה, גברת, אני יותר גדול ממשה. מה קרה לך? אני מיורדי מצרים, אני בנו של שמעון. אני נשיא בית אב לשמעוני. אמר לו, בסדר. ואז הוא בא, אוי ואבוי. בא אצל יושב רבנו, והוא אומר לה, אומר לו, משה, תגיד לי, זאת מותרת או אסורה?
אומרת לו, אסורה. אבל מי ייתן לך אתה בת יתרו התחתנת? אמר לו, זה לפני קבלת התורה, מה קרה לך? התגיירה, הכל, אני לקחתי אותה לפני קבלת התורה. כשברוך הוא הסכים איתי. לא! מי ייתן לך? תפס אותה בבוריתה, ונכנס איתה לאוהל, ועשה מה שעשה. אוי ואבוי. בא פילחס בן אלעזר הקנאי הגדול, אומר למשה רבנו, הלא לא כתוב, מי שעושה דבר כזה נלמד ממנו הלכה, אבל אומר לו, מי שכתוב, לא כתוב קנאים פוגעים בו? אומר, מה דקרה אגרתה איהו למהבה פרווקה, אתה אמרת, אתה תעשה. אבל הוא התקבש קנאה גדולה, והוא, לזה סכנה, למה? מתי מותר להרוג אותם? דווקא שהם מחוברים ביחד, אם פרשו, אסור להרוג. ואם יהרוג, יש לו דין רוצח. והוא יש לו הפוך, הוא בא להורגך השכם להורגו, יכול הוא להרוג אותו. והלך פנחס קינה קינת השם, והדקור דפס אותם ביחד. כמה ניסים נעשו לפנחס באותו רגע, שהם היו מחוברים כמו כלב, לא יכולים לעזוב, דפס אותו והרים אותו. וזה נשיא בית אב לשמעוני, בגיל 250 שנה אין כמותו בישראל. הרים אותו עם החרב, ולא ניתק החרב ולא ירד דם שיתפטף על פנחס כי הוא כהן. ולא נהרגו בכלל, חיכה להם והיה מסובב אותם בכל מחנה ישראל. תראו מה קורה! ואז הוא עצר את המגפה, 24,000 איש. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, הנני נותן לו את בריתי שלום. אתה זכית להשכין שלום ביני לבין עם ישראל. אתה תזכה להשכין שלום לעתיד לבוא גם כן. אתה תהיה אליהו הנביא, אתה תבשר את הגאולה, אתה תעשה שלום ביני לבין עם ישראל. ואיזה פלא פלאות. ולא סתם זה כתוב, שהוא נתלבשה בו בפנחס, הנשמה של נדב ואביהו, באותו רגע, שהוא קינה קינת השם. נתלבש בו נשמתו של יצחק, פנחס מגמותיה 208, יצחק מגמותיה 208. ועשיו נתגלגל בזמרי, אוי ואבוי, ויקח רומח בידו. מה זה רומח? הוא חטא. היה לקח את המם של המוות, מסתובב, סמך מם. המם שלו, סמך מם ענף לבית, מסתובב. מלאה דם. עוד, לא מספיק לו 24,000. הוא היה מסתובב, תפס לו מהמוות, תפס לו את המם, הוריד אותה אליו. ויקח רומח, הוא רח. ויקח רומח בידו, אם היו כתוב בן תרגום, היו אותו רגע קוראים קריאת שמע. עם המצווה הזאת של רמח איברים, כל הזה, ולקח את המם הזאת, למה? ותיקח מפריו ותאכל. איך כתוב שם? ותיתן, ותיקח, ותאכל, ותיתן. זה גם אצל אדם הראשון. לקח את המם הזאת, שם אותה אצלו, ויקח רומח בידו, פלא פלאות. ובזה הוא הסתובב, פלא פלאות. איזה דברים היה שם. והוא זכה להשיב את חמתו של הקדוש ברוך הוא מעל בני ישראל. לכן הנני נותן לו את בריתי שלום. כמה ניסים נעשו לו. איזה דבר זה. ויש בזה סודות גדולים. מה שכותב בזה המפרשים דברים נוראים בדפי הסוד, זה לא סתם מה שעשה פנחס. למה הסיטרא אחרא? היא רודפת אחרי הקדושה כקוף אחרי בן אדם. כשהיא ראתה שהסמך מן פיתה את אלעזר פה, ואני אין לי בו איזה חלק בכהונה. למה? זה מבנות פוטיאל של עבודה זרה, אני יודע לעבוד פה. היה שמח. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ידע כוונתו של סמך מן. מה גזר כשברוך הוא בתחילה? פלא פלאות. כשברוך הוא אמר, הכהנים בבני אהרון שנולדו קודם שנמשך אהרון, לא ישמשו לכהונה. ופנחס, הוא נולד קודם שנמשך אהרון, לאלעזר. אומר ככה, שלא נמצא פנחס לכהונה. הוא לקח בבנות פוטיאל, אבל הוא לא יכול להיות כהן. וואו, שראה את זה הסמך מהם, היה לו חרון אף גדול. הלך ופיתה את נדב ואביהו, ואז הוא פיתה את נדב ואביהו, אמר להם שלא ייקחו נשים בבנות ישראל,
למה אין כמותכם בעולם, אומר להם, נתן להם להתגאות, ואמר להם, אין מי שיכול להתחתן לכם. ולכן הם מתו בעתו של נחש. כשבחור רצה לנקום מהסמכמם על ידי פינחס, היה בן ביתו של פוטיאל. וזה הסמכמם מליץ טוב בעדו. אמר לו, שמע, אני רוצה שהוא יהיה כהן. אמר, הוא יהיה כהן. בסדר, ואז במעשה הזה, הוא נעשה כהן, כשהוא נקם נקמתו, שהוריד את זמרי בן סלו, כל מה שרצה הסמכמם נהפך עליו. שהוא הרג אותו, והוא פנחס, הוא ידע איך לעשות את הדברים בדיוק. כשהוא נתן לו את הכוח, הוא אמר לו, עכשיו! אחרי שהרגת את הכל והכל בסדר, אני נותן לו את ברית השלום, הוא יקבל כהונה, והייתה לו לזרוע אחרה ברית כהונת עולם. נתן לו כשבחו את הכהונה, ויש בזה עריכות. אבל זה העניין, בקיצור, זה העניין הגדול. זה... והדבר הגדול שיש לנו עכשיו, זה שאדם, עם ישראל, כשראו את המעשה הזה, כולם בחו, היו יושבים ובוחים ועושים תשובה, ונתבטל מעליהם המגפה הזאת. צריך תמיד לדעת. במה הכל תלוי בתשובה. עם ישראל שעושים תשובה, הכל מסתדר הכי יפה בעולם. זה צריך תשובה. צריך כל יום, אדם קם בבוקר, כבר הוא ראה אתמול בלילה, הוא עשה חשבון נפש, מה הולך איתו, יעשה תשובה, והכל מסתדר יפה. אמר לי רבי יצחק כהן, שהוא מכיר דבר פלא פלאות, איזה תשובה אחת בעל תשובה. כשהוא עשה תשובה והלך בדרך השם ולמד בישיבה, רצה להתחתן, ההורים שלו אומרים לו, אנחנו, תדע לך, אתה מנותק מאיתנו. אתה עשה תשובה, עשית, הלכת בדרך השם, לא מתאים לנו. ברה, לך. אין מה לעשות איתך. הוא התחתן איך שלא יהיה. עכשיו, היה להורים האלה דירה במאה שערים. מאיפה? הסבא הגדול היה צדיק, היה גר במאה שערים. ריש להם הרבה כסף, היה לו כסף, הוא ריש. היה לו גם דירה במאה שערים, הוא אומר, אני נותן לכם. אבל בעל תנאי אחד יש. אסור למכור את זה. ואני רוצה 20 שנה להזכיר את זה, אבל לא מכפת לי מי יגור בפנים, אבל רק עם הרעיתים שיש פה. לא מרשה להחליף רעיתים. וזה, אתם יודעים, זה רעיתים משנת תרפפור. מי רוצה להיכנס לבית כזה עם רעיתים שהכיסא יכול להישבר וזה, זה, שלא רוצה. יש איזה עתיקות, אבל לא כל אחד יכול לשבת בזה. אז ממילא, שנה, שנתיים, שלוש, הם לא מצליחים להזכיר את הדירה הזאת, אבל אבא אסר עליהם. אומנם לא דתיים, אבל שמעו לו. נתן להם הרבה מאוד כסף. טוב. אמר להם, הילד הזה, לא עזרים לי, לא כלום. אני אגור בדירה הזאת של סבא. אמרו לו, טוב, יאללה. אבא שלו דיבר עם האחים, אמרו לו, תקח שיגור בזה, מי יגור בזה? תגור. ויש לנו בן כבר 20 שנה. טוב. זה גר, היה נהנה, יש שם שס, נומד. היה עומד מסכת בבא בתרא. בקראת הדפים הסופיים, רואה, הסבא כותב מכתב. תשמע, יא בני, זכית. אם הגעת לפה, אז אתה תמיד חכם. לא משנה לי מי אתה, אם אתה הנכד שלי, או אתה אדם זר, אבל אתה לומד תורה בבית הזה, הגעת לדף הזה, ועד פה למדת. יש עורך דין נוטריון, קוראים לו כך, יש שם צוואה, מה מגיע לך. קח את הפתק הזה, את מי שמוסר את הכתב הזה, יקבל את כל הצוואה שיש שם. בקיצור, זה ראה את זה. הלך לעורך דין הנוטריון. פיאנדו, קיבל כסף לכמה דירות, למכונית, לכל הטוב שבעולם. בא לאבא שלו, אמר לו, תראה, לא רציתם לעזור לי? אבא שלך עזר לי. סבא. הוא עזר מהשמיים. הוא אומר, תראה, למדתי תורה, הגעתי לדף שצריך, מהשמיים, אתה רואה? מהשמיים מסדרים את העניינים. זה הכוח של התשובה, שאדם הולך בדרך השם. של תשובה. עכשיו אנחנו לפני הגאולה. ימים לא פשוטים.
צריכים חזק להתעורר בתשובה. אין. זה דבר גדול מאוד, שאדם זוכה מהשמיים, לא ידאג משום דבר. תראה איך מהשמיים, זה עילת העילות, הפלא פלאות. היה, גם כן זה מעשה שהיה פה, היה איזה יישוב אחד חרדי, דבר פלא פלאות. היה שם איזה בעלי תשובה, חזרו בתשובה, לקחו דירה בקומה שישית. היה להם ילד קטן, קוראים לו מוטי. היה מסתובב במרפסת. והם שם במרפסת הזאת, האישה עובדת בבית, מסדרת, והיא כל פעם שמה לב על הילד, פתאום לא רואה אותו, מוטי, מוטי, נכנסת, רואה, הוא קשור, הוא תפוס בשני הברזלים של המרפסת, לצד החוץ, שש קומות, אם הוא נופל, עוזב את זה, שש קומות, לא דיברה כלום, ישר תפסה אותו חזק, במטרה, עם שני הידיים שלה, שמישהו יעבור למטה, יראה אותם, אין אף אחד בבית, היא לא יכולה לשחרר את היד, להתקשר, שום דבר, תופסת אותו כזה, ואף אחד לא עובר, שעה, שעתיים, וואי, צורקת, אף אחד, משפט. הוא אומר, אחרי 3-4 שעות, עבר אחד, רואה את המחזה הזה, ישר הציג, כוחות ההצלה, באו, ועלו, ועם עיתונאים, מה לא? ישבו שם העיתונאים, שואלים אותה, גברת, איך היה לו כוח? 4 שעות להחזיק ילד כך? אומרת, מה זה? זה הנשמה שלי. אני יודעת, זה הבן שלי, אם אני לא אחזיק אותו, מי אחזיק אותו? אני כל רגע אמרתי, עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע, אני מחזיקה את הבן. את הבן שלי ביד. אומר, העיתונאים התפלאו בזה. אומר, זה אותו דבר, הקדוש ברוך הוא מחזיק אותנו חזק. אדם נמצא בתוך מערבולת גדולה, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש, מחזיק, מחזיק את עם ישראל, מחזיק כל יהודי ויהודי. לא להתייאש. הוא עומד ליפול, לתהום, להתרסק. שוכחו, אנחנו רק צריכים מהר, שכוחות ההצלה יביאו מיד, להינצל, שחס ושלום, חס ושלום, בן אדם לא ילך לטמיון. כמו היה בזמן הרב מגלה עמוקות, רב נתן שפירא, משהו, זה היה דבר. היה בזמנו איזה שני קצבים, זה ידוע, היו שני קצבים, היו מוכרים בשר טרפות. בר מינה משמעכי טרפות, איזה עונשים. נכנס בהם בנשמה שלהם. היה אז הרב מגלה עמוקות, בר מינה, התחילו לפקוד ולספר לו מה הם עשו. במשך 30 שנה, הון גדול, אבל הכל שקר ושקרים, והכילו טרפות ונבלות, מי יודע מה קרה בגללם בעולם, והם בצער אדיר. אמר להם, נתן לכם תיקון, אבל זו תשובה לא פשוטה, תשובה קשה מאוד, אתם צריכים לפרסם מה שעשיתם בכל המקומות בעיר, כל מקום, תשכבו על הפתח, של בית הכנסת, וכל אחד ידרוך עליכם ויבזר אתכם, תהיו מבוזים ומנודים, תחלקו כספים, סידר להם איזה ספר וצומון, תשובה לא פשוטה. אמר להם, אתה מבטיח לנו, אנחנו עושים את זה. אמר, אתם, יש לכם גן עדן. אני אתן לכם מכתב לבית דין של מעלה והכל יהיה בסדר. טוב, עשו כל מה שהוא אומר. קיבלו ביזיונות שאין כמותם בעולם, אף אחד לא רוצה ביזיונות כאלה. החיים שלהם לא היו חיים, כסף אין, עניים נהיו. צרות שאין כמותם, באופן, הכל כדאי להתנקות מהעוון הזה, כמו שאמר להם הרב מגלה עמוקות. הם יתנו ביניהם, שאחד מהם שיפטר, הוא יבוא לחברו, יגיד לו, מה קורה שם, למעלה. קיבלו שניהם מכתב מגלה עמוקו, אחד מהם נפטר. אחרי כמה זמן הוא בא לחברו, אומר לו, בוא אגיד לך מה קורה. תראה. אומר ישר שיצא נשמתו, באו בני אדם בדמות חיות טרף, אריות, דובים, כל אחד רוצה לנגוס ממנו,
אבל יש שני מלאכים עומדים, יש ביניהם את המכתב שלי בידיים שלהם מהמגלי העמוקות, אף אחד לא יכול לגשת, אבל רק השאגות וההפחדות שאני, שהוא רואה עד שהכניסו אותו לקבר, וואי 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 וואי. אחר כך הנשמה שלו עולה למעלה, שם הוא רואה מה הולך בבית דין, הוא פחד מה יהיה איתו, מגיע התור שלו, קוראים לו, וואו וואו, מה שבאים שם, מלאכי חבלה, אומרים מה זה עשה, הם רוצים לתת את המכתב, הם לא יכולים. איזה צעקות, איזה התנפלויות לפני הבית דין של מעלה, לא מגיע לו לחיות, לא מגיע לו כלום, לא צריך לו גיהנה, גיהנה, כל מספיק לו, דברים קשים מאוד. באים מליצי יושר, תשמע, אבל הוא עשה תשובה, שמע מה אומר לו הרב מגלי עמוקות, ואז הם עושים את המכתב. בית דין רואה, טוב. באים אבל כל המשפחות האלה, ילדים, אומר כולנו בגללו, משפחות הרוסות, נתן לאכול נבלות וטרפות, כולנו גדלנו על נבלות וטרפות, השחיתו את מעשיהם, הנבלות והטרפות, נתנו להם לטרוף את נפשם, הרס להם את כל החיים, בקיצור, בחיות גדולות. ובאים עוד כל מיני בר מינן, מה שהוא אומר, מה שהלך שם, אבל באו כיתות כיתות של מליצי יושר עוד פעם, והבית דין שמע אותם טוב טוב, באופן, בסוף אמר הבית דין, הם מחליטים שילך לגן עדן. למה? המגלי עמוקות ראה לנו מה שהוא עשה תשובה והכל. כל הנשמות צעוקות, מה איתנו? כולכם? כמה שהוא לגן עדן, כולכם גם לגן עדן, אין מה לעשות. אפילו שעשיתם עבירות שאין כמותם, בגלל הנחבירות וטרפות, התשובה שלו תעזור גם לנשמות שלכם. ואז לקחו את כולם לגן עדן. תראה מה זה בן אדם. מה זה תשובה? מי שאין לו בכלל כפרה בעולם, הבן אדם הזה? אבל מן השמיים זה עובד. זה עובד. פלא פלאות. היה אחד שהוא ביקש, זה כתוב שם, ביקש להיקבר על יד המגלי עמוקות, זה מעשה נורא גם כן. מי יכול להיקבר על יד המגלי עמוקות? האדם, הבן נתן שפירה, היה אדם שאין כמותו בעולם. והיהודים, החברה קדישה, לא נמכור קבר על ידו, בשום אופן בעולם. בא אחד צעיר, לא מכירים אותו, אומר, אני רוצה רק קבר ליד מגלי עמוקות. כל יום היה בא. לא נותנים לו, אין. חביבי, אי אפשר פה. לא! היה שם החברה קדישה, אחד היה צריך כסף, הם היו צריכים כסף לשפץ את בית הקברות, לעשות חומה. אמר, תשמעו, מה זה? מה אכפת לנו? אנחנו ימות עוד 50 שנה, 60 שנה. אנחנו כבר לא נהיה פה, בינתיים נשפץ. כתבו איתו, לקחו את כל הכסף, עשו איתו שטר, מכרו לו את הקבר על יד מגלי עמוקות. מחורת נפטר. מה הם עשו? הם רימו, קברו אותו במקום אחר. פחדו. בא בחלום, תובע אותם לבית דין של מעלה. אין! אתם קבעתם איתי? שיקרתם? אלה בוכים. מה נעשה? באו לרב, אמרנו, תעשו תשובה. אומר, אנחנו חוזרים בתשובה, איזה בחיות, ליד כל עם ישראל. שמו לו פרגות, ובאו לפני הרב, באותו זמן היה איזה רב גדול שם, באו לפניו, אולי זה היה מהרש"א, לא זוכר, באו לפניו, מה יעשה? בסוף, אחרי הפלפולים, הרב אומר, נכון, אתה קנית, והם לא עשו בסדר, אבל אין מה לעשות, אבל מה, תשמע, אנחנו נפתח הקבר שלך, נפתח קבר ליד מגלי עמוקות, אם יש לך זכות, תלך ברגליים שלך, תכניס את עצמך בפנים, אנחנו נחסר אותך. אמר בסדר. פתחו את הקבר, פתחו את הקבר שלו, בלילה ראו, בן אדם קבור שם.
אלעד מגלה עמוק. איזה פלאות. תראה, אדם לא יכול לדעת. אבל מה? הם זכו לעשות תשובה בעולם הזה. פלא פלאות. מי שזוכה לעשות תשובה פה, עשה ועשה חלקו. עכשיו, זה הזמן, איך כתוב בפרשה? אומר רבי, השבוע זה פטירת רבי חיים בן עטר. רבי, הרב אור החיים הקדוש, שאין כמותו בעולם. אני אגיד לכם עליו מה שהוא עשה, דברים לא יאמנו כי יסופרו בעולם, רבי חיים בן עטר. דבר ראשון, הוא מפרש בפרשה, יפקוד השם אלוהי הרוחות איש על העדה, אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא, אשר יוציאים, ואשר יביאים, אומר לו משה רבינו, הקדוש ברוך הוא צריך, רבנו של עולם צריך מישהו, אנחנו צריכים מישהו שילך עם עם ישראל, חזק, שידריך אותם. אמר לו, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, ונתת מהודך עליו, הוא ינהיג את עם ישראל. איזה זכות. אומר רב חיים בן עטר, מה זה איש אשר רוח בו? הוא אומר, מנהיג לא יכול להיות מעם ישראל אם תיתן לו מדרגה כמו נשמה גבוה גבוה. עם ישראל הם לא במדרגה כזאת, אף אחד לא ישמע לו, הוא יותר מדי, הוא לא יבין אותם בכלל. הם אנשים שעובדים, הם אנשים שאוכלים, שותים, שמחים. אם לא תיתן להם, נכון, צריך ללכת בדרך השם, אבל זה המנהיג, הוא גבוה, הוא מאוד גבוה, איך הוא ינהיג אותם? הוא לא יבין אותם. ואם יהיה הרבה מחובר גם כן לגשמיות, גם לא מתאים, צריך לרומם אותם. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח איש אשר רוח בו, לא נשמה למעלה ולא נפש למטה, אלא בעמסע, איש אשר רוח בו, יש נפש, רוח, נשמה. כך אותו אומר רבי חיים בן עטר. אבל דנו, שיהיה לו יותר, נכון שהוא חצי חצי, אבל שיהיה יותר מהודך עליו, שיהיה יותר ברוחני. וזה היה מתאים מאוד ליהושע. יהושע ידע לסדר כל עם ישראל יפה יפה. והוא היה המנהיג הגדול של עם ישראל. אני זוכר שחם עובדיה אמר, היה בוכה ואומר, אני רוצה ללכת לקבר של יהושע בן נון, מנהיג של עם ישראל שאין כמותו. זכה להכניס לעם ישראל לארץ ישראל. קחו אותי! ואז היה איזה פיגועים באזור, ולא יכלו לקחת אותו, אבל הוא מאוד רצה נלך לשם. אבל הוא, יהושע בן נון זכה. ואז, היו הזקנים מתביישים. איך זכה יהושע להיות מנהיג, והם זקנים הרבה יותר גדולים מיהושע. הוא אומר, מה קורה פה? אז אמרו, פני משה כפני חמה, פני יהושע כבני לבנה, אוי לאותה בושה. מה העניין? זקנים שבאותו הדור היו אומרים, אוי לאותה בושה, אוי לאותה כלימה. הפירוש. הם, הזקנים האלה, היה יהושע נער, הוא משרת משה מבחוריו. היום עכשיו צריך לבוא משה לתת, נגיד איזה דרשה, מי מסדר את הכל? יהושע. הזקנים אומרים, זה לא כבוד שלנו, אנחנו נסדר. יהושע שיסדר, אנחנו לא מסדרים, היה מסדר, היה משרת את משה, הולך אחריו רגל רגל, לא עוזב את משה. מה צריך? טק, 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 טק. מסדר את הספסלים. עכשיו, מה הם אומרים? אוי לאותה בושה שהתביישנו אז לסדר את הספסלים. אוי לאותה כלימה שהתביישנו. אם לא היינו מתביישים, היינו מסרטים את משה, היינו צריכים להיות מנהיגים של עם ישראל. כשאדם רוצה, אדם צריך לדעת. במצוות, בתורה, לא מתביישים. ומה שכתוב, פני משה כפני חמה, זקנים שבאותו הדור היו אומרים, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. עם ישראל, הם לא ראו פני חמה.
רק איזה כנים, הם היו בתוך ענני כבוד. 40 שנה במדבר, הוא בכוונה, למה שבלעם לא יכול לשלוט עליהם, לעשות עין רעה, אם זה יש החמה, יכולים לעשות הכל. לא נתנו לשום אומה לשלוט עליהם, כשהוא שם אותם בחממה, בפנים. לא ראו פני חמה, לא כלום. לכן, לא יודעים מה זה פני חמה, כל הצעירים. אבל הזקנים, אומר, מה זה פני יהושע כפני חמה? הזקנים שבדור התורה אומר. הצעירים אומרים, כן, עכשיו יהושע צעיר. אז הפנים שלו עכשיו כפני לבנה, אבל כשיהיה זקן, אז יהיה פנים שלו כמו משה כפני חמה. זקנים שבאותו הדור, אומרים, לא, אנחנו זוכרים את משה שהיה צעיר. ואז היו כבר פניו כפני חמה. לכן הם אמרו, אוי לאותה בושה. אבל בכל זאת זכה יהושע, מה שלא זכה אף אחד בעולם, אף אחד בעולם לא זכה. זכה יהושע בנו, פלא פלאות. זה אומר רבי חיים בן עטר. והשבוע, ביום רביעי בלילה, יום חמישי, פטירת, רבי חיים בן עטר, שאין כמותו בעולם, הוא זכה לחבר חיבור החיים הקדוש, שאומרים עליו גדולי עולם, שמי שלומד אור החיים הקדוש, זה כמו שלומד זוהר. סגולה של לימוד אור החיים על התורה, זה כמו שאדם גורא זוהר של רבי שמעון בר יוחאי. ככה הלימוד של רבי חיים בן עטר הוא מועיל לעם ישראל. תמיד שהיה גזרות, איפה היו הולכים? קבר של חיים בן עטר. אתם יודעים גם, כשעצרו את רומן, היה רומן, הוא בא לפה, הוא קרא למופתי של ירושלים, סגר איתו עניינים. אמר לו, אני אציל אתכם והכל, תגלה לי בדיוק איפה יושבים היהודים, בדיוק מה לעשות איתם, וסגרו ביניהם. שמע איזה אדמו"ר מיוסיאת עניה. ורב שלום קומיסביל, והשומר אמונים, שלושתם, הלכו על רבי חיים בן עטר, אמר להם רב שלום קומיסביל, עכשיו אני אומר לכם, רומי ליפול, נגמר, הוא לא יצליח לבוא לפה. אמרו לו, איך אתה יודע? הוא אומר, רב חיים בן עטר, אני רואה אותו פה, והוא מאיר מפה עד השמיים, ושם הוויה זורח. וזה מראה שהכל יהיה שלם, עם ישראל יהיו שלמים, לא יהיה כלום. באמת, כך היה להם. הם נפלו בלוב, שם הם קיבלו הרעלה, הם שתו מים לא טוב, החיילים הגרמנים, וקיבלו הרעלה ולא יכלו לתפקד בכלל. אז ברוך הוא נתן להם בבטן מחלות, וכולם נבוסו וברחו. והיה עוד גם הרבי דפתיה, ועוד גדולים, גדולי עולם, עשו תפילות, משהו לא רגיל בעולם, ונפל רומן, נפל הכל. עכשיו צריך, כן יובידו כאויביך השם, שהקדוש ברוך הוא יפיל את כולם, ממה נעשה? עם ישראל בצרה לא פשוטה. אם אנחנו נעשה תשובה, זכות רבי חיים בן עטר, כדורים צדיקים במיטתם יותר בחייהם. כשהוא עלה לפה, ביקש מחילה מהפריטואר. הפריטואר, הוא חלק על המרן הבית יוסף, בא רבי חיים בן עטר, יישב את הכל. בא לקברו, הם נשק אותו, אומר לו, אני מבקש ממך מחילה, שככה עשיתי. כשעלה הגאון חידה לארץ ממרוקו, אמר לו, אני אשלח אותך, אתן לך. אמר לו, רבי חיים בן עטר, היה צעיר הגאון חידה. אתה הולך לארץ ישראל, אני אתן לך איזה מכתב, איזה פתקה, תשים אותה בכותל המערבי, ואז הכל יסתדר. אמר, מה פירוש הכל? אל תפחד. וואלה, שאלה עד שהגיע לארץ, הגאון חידה לקח לו הרבה כוח. בקיצור, היה נכנס, היה מתחבא, מה הוא יעשה? אבל לא היה לו מה לאכול. היה בצער גדול מאוד, הגאון חידה. נזכר שיש לו בכיס, שמר עליו מכל משמר, את הפתק של רבי חיים בן עטר, הלך אצל הכותל המערבי, שם אותו, אומר, אחרי ששמתי אותו, נכנסתי לבית מדרש, כולם עומדים, כל הרבנים שואלים אותי, מי אתה?
שמו אותי רבה של ירושלים, שמו לי תוארים, נתנו לי ממון. שאל אותו הראשון לציון שהיה פה, מה עשית? הוא אומר לו, נתן לי מכתב רבי חיים בן עטר, הלך לכותל, הוציאו את המכתב, לראות מה כתוב בו. אומר לכבוד שכינת עוזנו, אבקש שיכנס היהודי הזה גאון חידה לכל מקום, מכבדו אותו, אין כמותו בעולם, אבקש לכבד אותו. מאותו רגע אומר, היום מכבדים אותו. אתם יודעים שגם היה איזה יהודי אחד, היה קשה לו הפרנסה. כשהגיע רבי חיים בן עטר לפה, אמר לו, תשמע, לך אצל רבי חיים בן עטר, תפלא עליך, אין לך פרנסה, היה קשה לו מאוד. היינו ילדים וזה קשה. אומר לו, רבי חיים בן עטר, מה אני יכול לעשות לך? ברך אותך, ברך אותו. מה עוד הפעם? אומר, אני שמעתי, אתה יודע לתת פתק, לשים באבנים של הכותל. תן לי פתק, תן לי. אמר, אני אתן לך, אבל רק שתשים אותו. נתן לו. אמר, תדע לך, אם אתה איבדת את זה, אתה לא תקבל בני עוד פעם. תשמור חזק. אם יש לך זכות, אתה תשים. לקח הפתקה הזאת ביד שלו ורץ לכותל. הבא מהשמיים, היה רוח חזקה. הוא בא לסדר את הקפליוץ' שלא יפול לו, וברח לו הפתק. חזר אליי, הוא אומר, מה אני אעשה? מהשמיים מונעים. זה טובתך. איך שאתה יכול, תסתדר. אתה מתיע בקיש, שתשפיע ליהודי הזה פרנסה טובה. הוא אומר, אם זה היה שם, היה מתמלא לו הכיסים, אבל מה לעשות? לא זכה, לא זכה. אבל אתם יודעים, רבי חיים בן עטר, הוא כותב, אומר, אני נלחמתי עם הקליפה להפיל אותה. דבר ראשון, הפלתי את הסמכמם, אין לו יותר כוח, הפלתי אותו. עכשיו אני עומד על פילונית, חזק מאוד. אומרים, כשהוא בא בשבועות לכותל המערבי, רואה את השכינה, לובשת שחורים, והיא אומרת לו, תדע לך, פלונית רודפת אחריך, והיא רוצה לנקום בך נקמה כזאת, ואומרת לו, שכינה, אני מפחדת שהיא לא תצליח, תעבוד חזק. אבל היא הצליחה, לא היה זכויות לעם ישראל, ובאותו שנה הוא נסתלק מן העולם. צעיר. אבל הוא עשה דברים שאין כמותם בעולם, אתם יודעים. כשעלה לארץ ישראל היה בטבריה רבי חיים אבולעפיה. הוא עלה, היה איתו ממש דברים לא פשוטים. היה במרוקו, היו קצת פגועים ממנו, למה? הם היו אוכלים חגבים. וראה שהם מזלזלים, לא בדיוק מקפידים על המסורת. קודם כל הוא עשה שלא יבואו שום חגב למרוקו, שום להקות, וגם אסר עליהם לאכול חגבים, שום אופן. עשה עליהם גזרות. באופן בסוף הוא העתיק מושבו, יבוא לארץ ישראל, ובלוברנו היה לו עשירים, אמרו לו, אנחנו נתמוך בך בכל הדרך. תעלה, עלו איתו 30 משפחות. והוא הגיע למצרים, ממצרים יבוא לארץ ישראל, היה רוצה להחנות ביפו, והמנהיג של הספינה, רב חובל, לא רצה בשום אופן. אמר, אני אעצור לכם בעכו. כשהגיע לעכו, אמרו, הכל מן השמיים, למה שמעו שיש מגפה נוראה בירושלים, לכן השם הציל אותם. הלכו בעכו, עשה שם ראש השנה, חודש אלול, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, עשה זיירה עם התלמידים, ועשו יום כיפור במערת אליהו הנביא. אחר כך הלך איתם לרבי שמעון בר יוחאי. מה שאומרים ששם היה, הוא עלה על ארבע. שהגיע איפה רבי שמעון בר יוחאי, עלה על ארבע והיה, הוא אומר לי, איפה אני נכנס למקום קודש?
שאין כמותו בעולם, איפה אני נכנס? ואז שהוא עלה שם על ארבע, כשנכנס למערה של רבי שמעון, היה מריח ריח קדושה שאין כמותה. גן עדן. אמרו לו, התלמידים פה דרב, אנחנו לא מריחים. אמר, אתם לא עניתם על ארבע על הקוצים והדרדרים. אמר, טוב, בואו נלמד. ישבו ללמוד לילות שלמים, באחד הלילות באמצע, הם מריחים ריח קדושה, גן עדן, והיו, כולם היו באורות שאין כמותם בעולם. ככה היו, אחר כך הלך איתם לפקיעין, הוא לא רצה לגור בעכו. למה נפטר? אחד מהמשפחות נפטר. אמר, בגלל שאני גר בחוץ לארץ, עכו, חצי ארץ ישראל, חצי חוץ לארץ, נלך לפקיעין, גר בפקיעין איזו תקופה. אחר כך הלך לטבריה, שם היה רבי חיים אבו עפיה, היה בגיל 93, חיכה לראות את רבי חיים בן עטר, שהגיע לשם, ראה שהוא יושב על קרים וקסתות, רבי חיים אבו עפיה, היה זקן, אמר לו, תורה בעיה אחי, אמר לו, זה אתה רבי חיים בן עטר, אני רואה עליך, אמר לו, תראה, אני זקן, אמר לו, מחילה, אמרו לו ישר, בואו נלך לרבי עקיבא. שם היו ביחד, אמרו, עכשיו יבוא המשיח. הם ביחד יהיו ברבי עקיבא, בא המשיח. אבל כשהם היו שם ביחד, בא ערפל, בא חושך, לא נתן להם להיות ביחד ולדבר ביחד. היו בוכים שניהם ונפרדו. אמרו רבי חיים אבו עפיה, בוא תקור פה. ואני אעשה לך כל הכבוד שבעולם. בסוף לא הסתייע מזה. הוא בנה את ישיבתו פה, בירושלים, בחצר של, בעיר העתיקה, בחצר של רבי אמנואל חייריקי, בעל משנת חסידים. שם בנה את הישיבה שלו, היה איתו דברים מזעזעים. כשהוא היה עוד במרוקו, הוא נכנס שם לגוב הרעיון, אתם יודעים את המעשה הזה, זה מעשה מפורסם. הוא היה צורף במקצועו, והוא הכין את הבגדים למלוכה, והיה חתונה, והוא לא היה מעניין אותו, שהיה לו כסף הוא לא היה עובד. ולא הספיק להכין כל מה שצריך לחתונה, המלך ראה ככה, הכניס אותו לגוב הרעיון, וכל הרעיון שם, אף אחד לא נגע, ובאו כל העולם לראות את זה. בחיים בן עטר היה קדוש, היה מבעית. הבעל שם טוב, אומרים, היה לו נפש של... היה איתו דברים פלאות, פלאות. באופן, היה לו שתי נשים, לא היה לו ילדים. היה לו שתי נשים, אבל היה איתו מעשיות. אתם כבר תראו בספרים דברים נפלאים. היה לו אחד שהוא עשה לו, הוא נתן לו איך לעשות תשובה, משהו לא רגיל בעולם, רבי חיים בן עטר. גם אנשים שלו, לעת שהוא נפטר, אמרו לו, מה יהיה איתם? מאיפה יהיה להם פרנסה? אמר להם, יש לי זוג תפילין, יבוא עשיר, אחד גדול, שאין להם לכם כך וכך תמים ותכינים, תוכלו לחיות בזה כל ימי חייכם. אבל מה? תזהירו אותו שלא יסיח דעתו מהתפילין. וכך היה, בא איזה עשיר אחד, קנה, אמרו לו לא, ועלו המסיח דעתו. היה קדושה גדולה. יום אחד הזדמן לו איזה מזהר, הוא לא מרגיש את הקדושה, פתחו, אותיות פרחו. היה משהו לא רגיל בעולם, רבי חיים בן עטר. היה נשמה גבוהה, שאין כמותה בעולם. זכה מה שאף אחד לא זכה. והגאון חידה זכה לראות אותו. זכה. חבל, חבל. אני זוכר שרבי מאיר אבו חצירא, מי שצריך ילדים, היה לו ילדים, היה שולח אותו, אומר לו, תלך לקבר רבי חיים בן עטר, תתפלל, יהיה לך ילדים. ככה אני זוכר. אבל בוודאי זו זכות גדולה שאדם ילמד אור החיים הקדוש של התורה, והעיקר הגדול. לא, מה, הוא יעובד את השם. צריכים אנחנו, עכשיו, בימים הללו, שהנה בשבת הזאת, יתחילו כבר הימים האלה היקרים. כל עודפיה השיגוה בין המצרים. יתחילו הימים החשובים הללו.
לא לחשוב, זה ימים קשים, אבל אפשר בזה להשיג השגות גדולות ולזכות לתשובה שלמה. וזה מה שאנחנו צריכים עכשיו, שאדם יזהר בימים הללו, שישמור את עצמו, ככה להתחיל חזק. למה? זה עכשיו אנחנו מחנכים את עצמנו, יש שלושה הפטרות של פורענותה, אחר כך שבעה דנחמתה, ואז זה ראש השנה. זה עוד 10 שבתות. הכל מתקרב. יום הדין הגדול והנורא. כולנו רוצים שנה טובה, ישועה. שנה של תורה, של יראת שמיים, וגם עכשיו בדיוק התחילו מסכת כתובות. בדף היומי. לא לאבד את זה בעולם. לא חוון. אדם כל יום יכול ללמוד דף גמרא. זה לא קשה. ומסכת כתובות היא לא מסכת קשה. והיא נקראת ש"ס קטן. אדם יכול ללמוד אותה, יסמיה. יודע את הש"ס. ויהיה לו, כל יום חוזר על זה 10 פעמים. חוזר וחוזר וחוזר. יהיה לו ביד. היום למדנו דף דלת, מחר דפה. מה יוצא? יום שישי התחלנו, ב' ג' דלת. הנה שלושה דפים. מחר דפה רביעי, זה דפה. אדם בעולם שיחשוב מחשבות, לא יפסיד. אנחנו צריכים שכולם ילמדו, שכולם ירוויחו, ורוצים להקים שכינתה מאפלה. השם מזכה אותנו, לעובדו לראה אותו, להקים שכינתה מאפלה, נזכה לגאולה ולישועה בקרוב, אמן. ביחד אני אבא בן הקשה אומר, מי שברך אבותינו הקדושים, מברך כל המאזינים, כל הקהל הקדוש, ואלה שמאזינים לנו, דרך הלוויין, ואלה שמאזינים דרך רדיו מורשת, רדיו קול ברמה, שמרקד עלמא יברך אתכון, נזכה אתכון, בבריאות ובשמחה, וישועה גדולה בכל העניינים. חיים טובים ומאושרים. שבוע הבא נעשה פה כרגיל, נתפללו פה. שבוע הבא נעשה פה התפילה.